על שבת במגרש. אנחנו עם החגיגות של מכבי קבילו יפו, רגע לפני שהחגיגות מתחילות, עם מאמן הקבוצה אורי קרגולה על המעניינים, שחקני הקבוצה אביחי ממן ומשה סולימנוב. וטליה, תצטרכי לעזור לי כי אני נחנק. אז קחי את זה. זה מההתרגשות. בואו קודם כל נדבר על מכבי קבילו יפו, לפני מה קורה עכשיו בליגת העל בכדורגל. מכבי חיפה עכשיו במחצית מוליכה 1-0 על הפועל רעננה. השער של חן עזרא בדקה 25, 3 חודשים אחרי שלא היה בהרכב, הוא חזר ל-11 וגם הבקיע, אבל החמיץ פנדל לפני תום המחצית. מחר כאמור בית"ר ירושלים ובני סכנין במשחק העונה ביום שני מכבי תל אביב מול הפועל באר שבע. זה מה שקורה באירופה. ריאל מדריד עכשיו משחקת מול סוסיידד. גארת' בייל קבע את ה-1-0 מול הקבוצה הזאת והיא זמנית במקום הראשון. ברצלונה תשחק מאוחר יותר. ביירן מינכן עדיין לא חוגגת אליפות כי היא סיימה בתיקו 1 מול מינשן גלאדבך. יפה, אז זה מה שקורה באירופה, ועכשיו אנחנו רוצים לראות מה קורה אצלנו כאן בליגות הנמוכות יותר עם החבר'ה של מכבי קבילו יפו. קודם כל, אורי, עושה לנו ככה תקציר של העונה הזאת שהתחילה רע, ואיפה אתם נמצאים עכשיו? התחלנו את העונה בצורה שגם אני הייתי שותף לה, הייתי עוזר של מאיר סומך, שמבחינתי הוא עשה עבודה נאמנה והוא מאמן מצוין, פשוט בסיטואציה שנקלענו. אני הייתי אמור ללכת ביחד עם מאיר בסיטואציה הזאת, ומאיר סומך פנה אליי וממש דרש וביקש שאני אשאר, ואני מברך אותו על כך ומאוד מעריך את זה. ומהרגע שהחלפת אותו בעצם העונה התהפכה? אולי נשאל את השחקנים, זאת הייתה נקודת המפנה? שמאז שהוא התמנה להיות מאמן, הוא יגדיר בנו משהו שאני לא יודע איך להסביר אותו, אמונה, מוטיבציה, הוא מחובר לכל השחקנים. ומה שהיה בתחילת העונה זה שהיה לנו חוסר מזל, זה כאילו רק בגלל שהיה לנו חוסר מזל. וזהו, נדבק לנו ברוך השם, ונמשיך לקוות שרק שימשיך לנו ככה. ועכשיו אתם במשחקי הפלייאוף על העלייה לליגה הלאומית, זאת מטרה שהוצבה בפתיחת העונה? אני חושב שלא, לא? אני לא בטוח. כאילו, מכבי יפו כבר התייאשה מהניסיון לעלות ללאומית. אני המטרה שחתמתי, אני תמיד היה לי כבר שנה שנייה ברציפות, זה לפלייאוף. תמיד האמנתי לפלייאוף. ושמענו על גבול, מה ש... וכמה אתם, חיים משה? אני 25. אני השחקן כאילו בין הצעירים בקבוצה 22. 22? וזה מבחינתכם קרש קפיצה, הם עדיין, אתה יודע, אתה עוד שחקן צעיר, אתה בן 25 עדיין חולם על להגיע לליגות הגבוהות יותר? כן. מה השתנה על דעתך בקבוצה? לגבי מה ששאלת על מכבי יפו, חשוב לי לציין שמכבי יפו זה לא סתם קבוצה בליגה א', זאת קבוצה שהיא תמיד עם יומרות, קבוצת אוהדים הראשונה בעצם, לא? קבוצת אוהדים שמנוהלת היטב על ידי מספר אנשים מאוד יקרים שעושים עבודתם נאמנה ללא תשלום ואפילו להפך מוציאים מכספם, מה שאני לא מכיר הרבה שעושים. ומעבר לזה, מכבי יפו זאת קבוצה שהרבה שחקנים רוצים להגיע אליה ובקרש קפיצה. אתם תראו ביום חמישי הרבה אנשי מקצוע, ביום שישי סליחה, הרבה אנשי מקצוע שמגיעים למשחקים של מכבי יפו גם במהלך העונה. ככה שאני חושב שזה קרש קפיצה לכל שחקן, המועדון הזה. וגם אם לא, זו קבוצה שכיף לשחק בה עם קהל אוהדים מדהים ומנוהל היטב. אז מה קורה ביום שישי? מול מי אתם משחקים? תארו לנו את... אנחנו משחקים נגד קבוצה שבמהלך העונה הייתה כל העונה מקום 1-3. קבוצה מצוינת, מאומנת היטב, ואנחנו נבוא וזה על המקום הישיר לליגה הלאומית, או שזה בשביל לשחק נגד הקבוצה שמסיימת במקום 4? יש דרך ארוכה. תסביר לנו באמת איך זה עובר. אני לא אוהב את הדרך, אבל אני חושב שזה קשה מאוד לעשות את הדרך הלאומית מהמקום הזה, מאוד קשה. אני הייתי משנה את זה אם הייתי יכול. המטרה היא בעצם אבל להקשות על הקבוצות מהליגות הנמוכות. המטרה היא כרגע, המטרה שלי אישית כרגע היא להכין את הקבוצה שלי מבחינתי ליום שישי. כי יכול להיות שאני אחלום על משהו שכאילו אחרים מדברים, בדרך ללאומית זה לא נכון. אני רוצה להתכונן למשחק ביום שישי נגד כפר קאסם, וזה הכי חשוב כרגע. וכמה אתה אורי? אני 37. פרשת ממש לאחרונה, נכון? אנחנו נתקלנו בשם שלך בפעם הראשונה דרך רז זהבי. עם החלוץ האגדי אורי קרגולה. והפקעת לא מעט שערים. כמה שערים יש לך בקריירה?
אני לא אוהב לציין את עצמי כאילו במספרים, מי שרוצה שיבדוק, אני לא... אתה יודע את המספרים? בערך. אז תגיד לנו, מה? הרבה. הנה אורי שם בהפועל. לא, פה ובהפועל, זה גול דקה 90, נגד אחי נצרת, הגול היחיד, נראה לי... אתה זוכר כל שער שלך או רק אני זוכר, אם אני... זה גול דקה 90, משחק הכי גרוע שהיה לי בקריירה, במדעי הפועל תל אביב, דקה 90. אז כמה שערים? בליגת העל? לא, בכלל, בקריירה. כי גילית הרבה בליגות הנמוכות, גם בליגה א', גם בליגה הלאומית. לא מעט, בוא נגיד ככה. זה הגול הראשון שלי. תגיד, מה אתה מתבייש? אני שואל אותך מספר, תגיד, אתה לא מדבר על עצמך. לא יודע, הרבה. מעל 200? כן. כפול בערך. הוא פשוט לא רוצה להגיד. אם היית ממשיך לשחק, היית מגיע לפלר באיזשהו שלב שכבש... פלר, לרומאריו, סליחה. תראה, קשה להשוות את זה גם פלר בעצם. אתה יודע, לשחקנים כאלה, כי סך הכל זה בליגות היותר צנועות, אבל אני לא ממעיט מההישג שלי, כי אני ספורטאי, ואני כספורטאי תמיד, איפה שהייתי, תמיד רציתי לעשות את הכי טוב. וגם ברגע שמינו אותי למאמן, החלטתי שאני הולך על זה בכל הכוח, ואני מתווה את הדרך שלי והולך איתה עד הסוף. מה ההבדל בשבילכם להתאמן תחת אדם קצת יותר ותיק, עם רקורד מוכח, לעומת מישהו יחסית צעיר בגיל 36? איך זה משנה? עברתי הרבה מאמנים. כבר? עברתי הרבה מאמנים, ומהאימונים של אורי זה חבל על הזמן, והוא מגדיר מוטיבציה, אימונים ברמה מאוד גבוהה. אין הבדל בין מאמן שהוא ותיק ממנו או שזה, יש בו את מה שהוא יודע לעשות. איפה אתם מרגישים את הניסיון שלו במאבקים האלה בליגות הנמוכות בא לידי ביטוי? אני חושב שקודם כל זה לא קשור למאבקים. הוא החדיר בנו את הזריקה של הווינריות ברמה של כאילו משחקים שהם היו משחקים בידיים שלנו והשמטנו אותם. וגם אנחנו מגיעים כאילו למשחק שאנחנו מובילים 1-0 ב10 שחקנים, ואז פתאום אתה יודע, אתה גם נצח את המשחק הזה ולא סופג גול, ואז גם עולה קדימה. יש איזה משחק אחד אבל שאתם יכולים להגיד לי שבו דברים השתנו וקיבלו כיוון אחר? גם השבוע נגד מרמורק דקה 15 אנחנו כבר ב10 שחקנים, וזה היה משחק על הפלייאוף וניצחנו אותו ברוך השם. זה הווינריות שהחדיר בנו והמוטיבציה, וכולם משחקים אחד בשביל השני. אז בתור בן אדם שלא אוהב לדבר על עצמו ועל המספרים שלו, איך מחדירים ווינריות ומוטיבציה? טוב שאני שמח שהבאתם אותם, אני על עצמי לא מדבר, אבל אני אגיד לך שקודם כל את השינוי הם עשו, השחקנים. סך הכל מי שהביא את התוצאות, אני לא שיחקתי ולא רצתי ולא הרמתי. אני עשיתי את הדרך שלי, התוויתי, והם, כאילו מה שאני יכול לפרגן להם, בגדול, שהם אתה רוצה אפשר נשיקה על הפה, זה רץ חזק בערוץ הספורט. מי שמכיר אותי יודע שאני אומר מכל הלב את כל מה שאני חושב. מה שאני לא חושב אני לא אומר. וזה פשוט נהיה חיבור מעבר למה שציפו, והם הלכו איתי בעיניים עצומות, ככה ואני הולך איתם בעיניים עצומות, ואני מעריך אותם על זה, כאילו, מהרגע שלקחתי את העניינים אליי והתחלתי לעבוד במכבי יפו כמאמן בכיר, מההתחלה הרגשתי שהם הולכים איתי, ואחרי ההפסד נגד מכבי שעריים, הם יכולים להגיד לך מה אמרתי, אספתי אותם, ואני ידעתי שאנחנו נצא משם. אפילו שהפסדנו, אמר שחקתם מצוין, אני איתכם עד הסוף. שחקנו מאוד מצוין. הרגשתי קבוצה, כאילו, אמרתי זהו, משהו יסתדר פה. אפילו שהפסד. לך יש מודל לחיקוי, אחד המאמנים? כן, עבדתי עם דור קשטן שנה, עבדתי עם עוד מאמנים, אבל כאילו, תמיד שהסתכלתי וחלמתי, זה דרור, אברהם גם, הם זה גדולים. בכדורגל קשטן? בעיניי כן. הוא דמות, מה אפשר לדלג עליה, זה משהו... אני רוצה להחזיר אותך למכבי קבילו יפו. לפני, אני חושב, 7 שנים, באזור מרץ או אפריל 2009, יצא לי לצלם כתבה עבור ערוץ הספורט במשחק העלייה שלכם מליגה ג'. בלומפילד היה, אני לא אגיד מלא לחלוטין, אבל בוא נגיד שכל היציע המערבי היה מלא לגמרי, וגם במזרחי היו לא מעט. הכמות הזאת נשארת איתכם במהלך השנים? תראה, בשנים האחרונות, מכבי קבילו יפו לא הייתה מבחינתי במקומה הטבעי. שנתיים האחרונות הם היו קצת דשדשו, והקהל קצת, אני גם מבין, גם אם אני הייתי חלק מהאוהדים, לא הייתי מגיע למשחקים שאתה בא ומתאכזב כל הזמן מחדש. אני מבחינתי, כאילו שהתחלנו לעבוד והתחלנו לטפס במעלה הטבלה, הייתי רואה תגובות. ואנשים היו מתרגשים ממקום שמינית שהייתי צוחק, כאילו אמרתי כאילו מה שמח פה? מבחינתי אני, איפה שאני לא אהיה... אבל אולי למכבי יפו יש תקרת זכוכית שהיא לא מסוגלת לעבור. תראי, אני חושב... פועלת הרבה מאוד שנים ועדיין לא צריכה לעלות ללאומית. אז אני אגיד לך,
איך שמארגנים את הליגה הזאת, שקבוצה אחת עולה, שהתקציב שלה 10 מיליון, ואנחנו עם תקציב של 600,000, זה מאוד מאוד קשה. זה פלייאוף מאוד קשה לעלות. ומדרך פלייאוף לעלות נגד 8 קבוצות, נגד הלאומית. תראי, אני באופי שלי, אני לא אבוא לשום משחק ויוותר. אבל כולנו יודעים שזה קשה לבוא למשחק קבוצה מליגה א', שהיא באה אחרי סדרה של 4-5 משחקים, אם היא מגיעה, ואני לא יודע מי תגיע. היא מגיעה נגד קבוצה מליגה לאומית עם גזרים, נגד משחק בית חוץ, זה קשה, אפשרי, ואני לא אגיד שזה. טבריה עשתה את זה לפני... כן, זה לא אמרתי שזה לא אפשרי, כי אנחנו ספורטאים ואנחנו תמיד שואפים לבוא ולנצח כל משחק, אבל זה קשה. נאחל לכם מתי נשמע היידה מכבי יפו אתה שומע כל שבוע עכשיו, בליגות הגבוהות. בעזרת השם. בקרוב? מה זה בעזרת השם? מתי? שם השנה. השנה. זאת אומרת, בשנה הבאה כבר מכבי קבילו יפו וליגה לאומית. יש לנו קודם כל כפר קאסם, ואז נראה מה יהיה. שיהיה המון המון בהצלחה, אביחי ממן, משה סולימנוב, אורי קרגולה. תודה רבה לכם. תודה רבה שהגעתם לאולפנינו, ותצליחו, כמובן שנחגוג איתכם גם עלייה היסטורית לליגה הלאומית. אנחנו בעוד